שגדל, נער, כן, נער, ששרת שיר כל כך מרגש על מרן הרב עובדיה, ואתה אוהב את הרב עובדיה, ואתה אוהב את התורה, אתה בן תורה אמיתי. אני רוצה פנייה שלך לכל ילדי ישראל ששומעים אותנו עכשיו, שאתה תפנה אליהם ותבקש מהם עכשיו לשבת ולקרוא תהילים, להתפלל לרפואת מרן פאר הדור. אני אומר שכל אחד מילדי ישראל צריך לקבל על עצמו קבלות, לא משנה איזה קבלות שהוא יודע שהוא צריך לקבל, וכמובן לרפואתו של מרן רבנו חיים עובדיה יוסף בן גורג'יה, ולהתחזק בלימוד תורה, בתפילה, הרבה דברים יש צריך להתחזק בהם. וככה בעזרת השם מרן יביא. אמן. איזה מרגש. עכשיו מישהו פה, אחד החברים ששולח לי פה הודעה ואומר לי, יש סרטון שהרב עובדיה, זה 13 שניות שהרב עובדיה מבקש שיתפללו עליו. זה מנסה להביא את בקול של הרב עובדיה. הנה, דוד יש לו את זה. בוא תשמיע את זה, שאנשים יחוו את החוויה. אנחנו נשמע את זה. בואו נעדכן על עוד מוקדים ועל עוד מקומות. הדבר הזה, בואו נקרא פרק תהילים, כולם ביחד. נקרא את פרק כ', פרק קכ"א וק"ל. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש, ומציון יצעדך, יזכור כל מלכותיך, ועולתך את אשר נעשה, ייתן לך כלבביך, ועצתך ימלא נעלנה וישועתך, ושם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, עתה ידעתי, כי יושיע אדוני משיחו, יעלהו משם קודשו, בגבורות ישע ימינו, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, המה קרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע, המלך יעננו ויוקרנו, שיר למעלות, אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך יומם, השמש לא יככה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, שיר מעלות, עם מרכיב קראתך, אדוני, אדוני שמעה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות, כל תחנוני, עם עוונות תשמעיה, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסלחה, למען תברך, כבתי אדוני כבתה נפשי, ולדברו חלתי נפשי לאדוני, ושומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. יישר כוח לכל המצטרפים. בגבעת זאב יש עצרת תפילה ערב, לאחר מכן תפילת מנחה וערבית, זה בשעה 5, זה אומר שזה התחיל בבית הכנסת עטרת יוסף.